ראיתי איזה יום אחד נורא מיואשת, שמהבוקר עד הערב בכיתי. ואז דיברתי עם הבת שלי, ודיברתי עם כל העולם. ודיברתי איתה, אז אמרת, אוי, אמא, יש לי מישהו בשבילך, אני שמעתי עליו בקדר ומלא אדומים וזה, אז אמרתי, טוב. אז היא ישר צלצלה לפה וקבעה לי תור באותו יום, ומאז אני משתפרת, ברוך השם. עשיתי פיזיותרפיה וכל מיני, בעיקר תרופות קונבנציונליות, וראיתי שזה לא עוזר. והחלטתי שהולכים הלאה. אני בהחלט הרגשתי שיפור, כי אני בין היתר היה לי סחרחורות נוראיות. אז כשזה התחיל להירגע, אז זה היה בשבילי עולם...